מסכת עבודה זרה דף עין א', אנחנו מתחילים במשנה הראשונה בשורה השלישית של הדף. האומנים של ישראל ששלח להם עובד כוכבים חבית של יין נסך בשכרן, אומן הלך ועשה איזה ארון בשביל גוי, והגוי זה עולה 100 דולר והגוי שלח לו יין ב-100 דולר. מותר לומר תן לנו את דמיה, הוא יכול להגיד לא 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 לא, אני רוצה את הדמים, אני לא רוצה את היין נסך. וכמו שראינו בדף סמך ד' שישראל שנושה בעובד כוכבים, והגוי אומר לו אני עכשיו הולך למכור עבודה זרה ונותן לך את זה, אין בעיה, היהודי יכול, למה? כי לא תופס את דמיה. אבל מי שנכנסה לרשותן, מסביר הזה המאירי, הכוונה שהם הסכימו לקבל את זה, לא רק נכנסו לרשות שלהם, אז בזה אנחנו אומרים אסור. למה? כי זה נהיה כבר עבודה זרה או יין נסך בידיים של ישראל, אסור לו לנהל מזה. אז אם כן, אסור לו להשתמש בזה, אלא שופך את זה, זורק את זה. אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה אמריו, מותר לאדם לומר לעובד כוכבים, צא ואפס עליי מנת המלך. אתה יודע, בזמנה מה הם היו עושים? היו נותנים 10% מהתבואה למלך, 10% גם היין למלך. בא יהודי ואומר לגוי, תקשיב, תיתן יין במקומי, צא ואפס עליי. הכוונה היא, תפייס אותם בשבילי, ועל מנת למלך. והעול, אומרת הגמרא, ואז מלא, הגוי הולך נותן לו, נותן יין, והיין שהגוי נותן זה יין נסך, ואחר כך ישראל משלם לגוי, למה? כי בעצם, אני אומר לגוי, שלם במקומי. אמרתי לו, ביין נסך? לא, הוא שילם ביין נסך. זה לא אני שאני נהניתי ביין נסך. אז באופן אוטומטי, אני לא נהניתי ביין נסך, אני חייב לו כסף, הלוואה. שואלת הגמרא מיתי ואל יאמר אדם לעובד כוכבים ולתחתי לעוצר. אומרת הגמרא, אנחנו ראינו שלא להגיד בן אדם לגוי תלך במקומי להפיס את דעתו של השוטר, או לשנחיל ברשי על עוצר, הכוונה שממונה על עוצרות יין ושמן של מלך לגבות ולעצור, אז שלא להגיד לבן אדם דבר כזה. אז אם כן, פעם אחת אתה אומר, מה אתה רב יהודה אמר רב עובדי שבוטר להגיד לעובד כוכבים לך תשלם ממקומי, הרי כאן הוא אומר אול תחתי לעוצר וזה אסור. אמר לרב אול תחתי לעוצר כאמר הלא דמיה אלא להף, אבל אומר לו מלטני מן העוצר. זאת אומרת, אם אני אומר לו אול תחתי לעוצר הכוונתי ממקומי, הכוונה אני כביכול שולח אותו שליח, ואף על פי שבעצם אין שליח לעובד כוכבים, אבל בכל אוזן זה כאילו אני משלם את זה ביין נסך, אני אומר לו הנה אתה תשלם את היין הזה בשביל הגוי, במקומים. אבל כשאני אומר תהיה מתחתיי, מצידי אתה תלך תשלם בכסף, אתה תשלם מה שאתה רוצה, אתה רוצה לשלם בעצם ביין נסך, אבל אני לא מבקש ממך לשלם ביין נסך. אגב, זה כמו שאנחנו יודעים שאסור לגוי לחלל שבת בשביל יהודי, נכון? אז עכשיו, איך אתה רואה שאתה מגיע למסעדה או לבית מלון והגוי אומר מה אתה רוצה ורושם, מה אתה רוצה ורושם, אז הוא רושם בשבילך לכאורה, אז בעצם זה לא שהוא לא רושם את זה בשביל היהודי, אלא אני אומר לו, תקשיב, אני רוצה ברווז, אני רוצה אבז ודרווז. זה מה שאני רוצה. מצידי תזכור. למה אתה רושם? כדי שאתה תזכור. ואתה לא מצליח לזכור, זה בעיה אחרת. אתה רושם בשבילך, לא בשבילי. מבחינתי, אני לא צריך את הרישום הזה. אותו דבר גם ככאן. מבחינתי, שלם את זה ביין מצידי. שלם את זה, סליחה, שלם את זה בכסף מצידי. אתה רוצה שלם יד, שלם ביין. אני רוצה, העיקר, תלך תחתיי לעוצר. אני לא רוצה את הגישה הישירה מיין נסך. ראינו במשנה, המוכר ינו לעובד כוכבים. פסק עד שלא מדד דמיו מותרים, מדד עד שלא פסק דמיו אסורים. המשנה אומרת ככה, שבן אדם שמוכר יין לעובד כוכבים, עכשיו איך עושים את זה? יש פסיקה, דהיינו אומרים לך, כל ליטר 10 שקל, זה פסיקה. מדידה זה בעצם העניין של המשיכה, של הקניין. אז אם הוא פסק עד שלא מדד, מה הדין אם הוא קודם כל אמר לו, זה עולה 100 דולר, ואז הוא מדד את זה, דמיו מותרים, למה? כי מה קורה? אני שופך את זה לכלי, וכשאני שופך את זה לכלי של הגוי, היין עדיין לא נאסר. אבל, ואז הוא זוכה ביין, אחרי שהוא זוכה ביין, הוא מנסח את זה. הוא לא מנסח את זה ישר בנגיעה הראשונה, אלא שופכים את זה. אז ככה, אם פסקתי עם עוד דמים, אמר לי, תשלם לי עכשיו 100 דולר על זה, אין בעיה. ועכשיו מדדתי, אז עכשיו הוא כבר מתחייב לי את ה-100 דולר, רק על המדידה. כי עובד כוכבים קונה ממשיכה, מה קורה? אחר כך שהוא מנסח, הוא מנסח את היין שלו, לא מנסח את היין של ישראל. אם הוא מנסח את היין שלו, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה ביין שלו, זה לא שהיין שלי, אני נהנה עכשיו מיין נסך. אבל מה הדין אם מדד עד שלא פסק? הוא מדד ומשך את זה.
עכשיו, עדיין לא פסקנו כמה אני צריך לשלם לו. עכשיו, מה קורה? הוא, הגוי, לא התכוון במשיכה הזאת או במדידה הזאת לקנות את זה. למה הוא לא התכוון? כי לא פסק את המחיר. מה אם אני אגיד לו? זה היה $10,000. אני לא רוצה. מה אם אני אגיד לי הוא רוצה את זה ב$2? גם אני לא רוצה. אז מכיוון שאין לנו פסיקה, אז המשיכה הזאת היא לא משיכה של קניין. ומכיוון שהמשיכה הזאת היא לא משיכה של קניין, אז בעצם הוא משך את זה ולא קנה את זה, זה נשאר עדיין של ישראל. עכשיו כשהוא ניסח את זה, הוא ניסח את היין שלי, ניסח את היין שלי, זה כבר יין נסח שביד ישראל, יין נסח בישראל, אסור ללונות מזה. זה טוב, אליבא דמאן דאמר שאומר שעובד כוכבים במשיכה. בגמרא לקמן אנחנו נראה, אליבא דמאן דאמר שאומר שעובד כוכבים בממון. ואז זה בעצם מחלוקת בין רבי יוחנן לריש לקיש. מה הדין לגבי קניין של ישראל? אליבא דרבי יוחנן, שאנחנו לומדים, או קנו מיד המתיך הדבר הנקנה מיד ליד, הכוונה, או מה עינינו ממון? אז ישראל בממון, אבל עובד כוכבים ממשיכה. למה? כי כתוב מיד עמיתך, אז דווקא עמיתך בממון, אבל עובד כוכבים ממשיכה. אבל בכל אופן רבנן תקנו שישראל לא יקנה במשיכה. למה? כדי שלא יאמר לו, נשרפו חיתך בעלייה. אליבא דריש לקיש, או קנו מיד עמיתך, לומדים את זה לגבי מטלטלים שמעבירים אותם מיד ליד, ומכיוון שמטלטלים מעבירים ליד ליד, אז עובד כוכבים אך בכסף. כל מה שהסברתי את המשנה, זה רק אליבא דמאן דאמר שאומר במשיכה. אליבא דמאן דאמר שאומר בכסף, הגמרא לקמן דבר, מדובר שהוא הקדים לו עובד כוכבים דינר, ונראה לקמן בדף עין א' עמוד ב'. אבל בכל אופן נחזור על המשנה, מוכר יינו לעובד כוכבים, פסק את שלא מדד. אם הוא פסק לפני שהוא מדד, דמה מותרים, למה? כי הוא מודד את זה, הוא משך את זה, כבר קנה את זה, אחר כך הוא מנסח את זה, מנסח את היין של הגוי. מדד את שלא פסק, אז אם הוא לא פסק, גם אם שהוא משך את זה, הוא לא יתכנן לקנות את זה. למה? כי יכול להיות שאני אגיד לו, זה היה ל$100,000,000. אם כן, דמיו אסורים. למה? כי ברגע שהגוי מקבל את זה לידיים שלו, משך את זה, וזה עדיין לא שלו, הוא מנסח את זה, מנסח את זה לעבודה זרה. אומרת הגמרא, אמר המימר, משיכה בעובד כוכבים קונה. אומר המימר שמשיכה בעובד כוכבים קונה, ולכאורה המימר סובר כמו רבי יוחנן, שרבי יוחנן סובר שישראל בכסף ועובד כוכבים במשיכה. אומרת הגמרא, תדע, דהני פרסאי משדרי פרדישני להדדי ולא הדרי בו. תראה את אותם פרסים שמשלחים דורנות אחד לשני ולא חוזרים בהם. כך אומר רשי בפירושו הראשון. תוספות מקשה על הפירוש הזה של רשי. אם אתה רוצה להגיד שמדובר כאן דווקא לגבי דורנות, נו, לגבי דורון, אז אין החינמי, זה רק במשיכה, כי אתה לא מקבל תכלית תמורה לזה. אבל מה אם לגבי מקח ומאם גם מי אמר שהם גם כן ממשיכה? ולכן תוספות אומר, נראה כמו פירוש שישי של רשי, שזה אומר ככה, אתה רוצה חיטים, אני שולח לך חיטים הביתה, ואז אם אתה מוצא חן בעיניך החיטים האלה, אתה לוקח את זה בחזרה, אתה נותן לי את הכסף. ואותו דבר גם כן כאן, הם לוקחים דורנות, הכוונה הם נותנים את זה אחד לשני, ולא חוזרים בהם. מזה שלא חוזרים בהם, משמע מכאן שמשיכה קונה. וזה לא, כמו אומר הרשב"א, זה לא מדבר כאן סתומתה, הכוונה היא שזה סתם קניין שביניהם. אלא זה קניין שהם קיבלו מאבות אבותיהם, וזה בעצם, אבות אבותיהם קימו את התורה. כמו שאנחנו ראינו בדף, איפה זה, באיזה דף זה היה? אנחנו ראינו את זה בדף ח', לגבי אלו הם עדים של עובדי כוכבים, אז יש עדים של עובדי כוכבים שבעצם עושים את זה לעבודה זרה. אבל אדם הראשון עשה את זה לכתחילה שם שמיים, אבל הגויים השאירו את החג הזה, אבל עשו את זה לשם עבודה זרה. אותו דבר גם כן כאן, הם קיבלו מאבותיהם קניינים. את הקניין משיכה, אבל היום הם עושים את זה בגלל שהם התרגלו, אבל זה בעצם מה שקיבלו מאבות אבותיהם. אז אם כן רב אשי אומר, אז אם כן המימר אומר שעובד כוכבים ממשיכה, רב אשי אמר לעולם המלך משיכה בעובד כוכבים אינה קונה, באמת משיכה לא קונה בעובד כוכבים אלא כסף. די דלא הדרי בו, למה הם לא חוזרים בהם? אתה רואה שזה מושרש בהם? אומרת הגמרא, דרמות רוחהו דנקית לו, הכוונה בגלל שיש להם הרבה גאווה, ויש להם הרבה גאווה, לכן הם לא רוצים לחזור בהם, יעני, אצלי מילה זה מילה. אומרת הגמרא, אמר רבשי מינה אמינא לה. אומר רבשי, מאיפה אני יודע שמעות קונה בעובד כוכבים ולא משיכה? ממשיך על הרבשי ואומר, מדאמר לו רב לאן הוא סביוטה. אומר רב לאותם סביוטה, מה זה סביוטה? מוזגי יין. אגב, בעמוד הקודם, בדף עין עמוד ב', קראנו להם מסוביטה. אז כאן קראנו להם סביוטה, מלשן זולל וסווה, סובך מהול ביין. אומר, כי קיליתו חמרה לעובדי כוכבים, כשאתם מודדים יין לגויים, שכל זוזה מיניו, ועד ערכה אלה לו. קודם כל תקחו את הכסף מהם, ואחר כך תמדדו להם. אומרת הגמרא,
והיא לא נקית בעדה הוא זוזה, מה קורה עם הגוי? אין לו כסף לתת לך. הוא אומר, שמע, אני מכיר אותך מזמן, מה אתה רוצה? אני קונה לך ארונות הכל, קונה ממך את הכל במחיר הקרן, ותמיד אני משלם בהקפה, אז אולי הבאתי כסף איתי ביחד. וזפינו, תלווה להם כסף, ועד הרשקול עם עיניו. ואחר כך תיקח מהם את הכסף, עכשיו הוא לא יחייב לך על היין, שזה יין נסך, אלא הוא יחייב לך כסף על ההלוואה. אומרת הגמרא, כי יחד את היבה הלוואה גבי, כדי שזה יהיה בתור הלוואה כלפיהם. די, לא עבדיתו אח, אם לא תעשו את זה ככה, כי כהב יין נסך, ברשותך הוא כהבו. וכי שקלטו קודמי יין נסך, כשקלטו. אומרת הגמרא, אומר להם, אם לא תיקחו כסף, אז ברגע שאתם נותנים להם את היין, והוא לוקח את זה לעצמו ומנסח את זה, אתם לא יכולים לקבל כסף יותר, למה? שאם אתם מקבלים כסף, אתם מקבלים כסף דמי יין נסך, ואת זה אסור לעשות. אז מכאן ראיה שדווקא מעות קונות, ולכן אומר, תחו כסף מראש. אומרת הגמרא, ואיסל כדעתך משיכה בעובד כוכבים קונה, אם תרצה להגיד לי שמשיכה קונה, והרי הגוי קודם כל מושך לפני שהוא מנסח, אז נהפוך דף לדף עין ה' א' עמוד ב', מדמשך עובד כוכבים, קניה. מאותו רגע שמשך עובד כוכבים קנה את זה, והתחייב לדעת הכסף, וזה כבר לא יין נסך. יין נסך לא הווה, עד נגע בה, ויין נסך לא היה, עד שהוא נגע בזה. ואם כן, בכל אופן, אתה אומר לי כאן. אומרת הגמרא, ואם כן, משמע מכאן, שדווקא הכסף קונה, ולא משיכה. אומרת הגמרא, אל תביא לי ראיה מרב הזה. אידך הקייל ורמי למען עדי ישראל החינמי. אם תרצה להגיד לי שמדובר כאן שהוא הלך ועשה את זה בכלי של ישראל, מובן. החינמי לא צריכה דקקייל ורמי למען עדי עובד כוכבים. הוא לא מזג את זה לתוך כלי של יהודי. כי אם הוא מזג את זה לתוך כלי של יהודי, בוודאי שמספיק משיכה והכל. אבל כאן מדובר שהוא מודד את זה לכלי של עובד כוכבים. ומכיוון שהוא מודד את זה לכלי של עובד כוכבים, אז לכאורה, אז עובד כוכבים היין שבכלי אוסר, כי זה יין נסך לפני המשיכה. ולכן הוא אומר, תיקח את הכסף מקודם. שואלת הגמרא, סוף סוף כמעט להעביר הדמנה, קניה, האם זאת אומרת, הוא מגיע להעביר של הכלי, קנית את זה. יין נסך לא אוהב הדמטה, להעית הדמנה. הרי כל דבר משיכה, כל דבר שייחס לתוך הכלי, קנית אותו גם אם הוא באוויר הכלי. מתי נהיה אני מסכר? רק כשהוא נגיע לתחתית של הכלי, שיש שם עדיין קצת יין נסך שלו. אומרת הגמרא, אם כן, תביא לי ראיה, שמע מן הניצוק חיבור. תביא לי מכאן ראיה שניצוק חיבור, והרי הגמרא אנחנו למדנו שניצוק חיבור, הסתפקנו בזה. אומרת הגמרא, לא, באמת, אל תגיד ניצוק חיבור. מה זה ניצוק חיבור? מה זה? ניצוק חיבור, הכוונה היא שאני שופך. מה זה עוזר ניצוק חיבור? שניצוק חיבור, הכוונה היא שהיין שהגיע למטה, נכון שנהיה יין נסך, וזה אוסר את כל היין שעד למעלה. אומרת הגמרא, בקנה כבר. ועכשיו, גם אם לפני ש... לא, ואז זה לא נקנה, כי זה לא נקנה עד שהוא לא נכון. על טיפה הראשונה נקנתה, אין בעיה. אבל כל השאר, מה אתה רוצה כסף? על טיפה או על כל הכמות? אז עכשיו, בכל השאר נהפך להיות יין נסך. ואם כל השאר נהפך להיות יין נסך, אז עכשיו אתה צריך לקבל כסף, אז זה... אומרת הגמרא, אידי נקית לעובד כוכבים לכלי בידי החינמי. אם העובד כוכבים היה מחזיק את היד בכלי, את היד שלו נכון, שזה באמת... זה נהיה יין נסך, לא צריך דמנחה ערה. אומרת הגמרא, זה מונח על גבי הקרקע, וזה בחצר של היהודי. שואלת הגמרא, ותקנה לכליו, למה שלא תגיד לי שהכלים של העובד כוכבים לא קונים? שמעת מינה, משמע מכאן שאתה לא אומר לי שוב קונים, כליו שלוקח ברשות מוכר, לא קנה לוקח. משמע מכאן שכליו שלוקח ברשות מוכר, הלוקח לא קנה. אומרת הגמרא, לא, אולם באמת אני אגיד לך, אל תפסוק לי את זה. אם הלך, קנה לוקח. באמת אני אגיד לך שהלוקח קנה. לך במה הסקינן, דאי כעקבת יין, הפומה דקוזנטה, הכוונה היא כזאת, בפה של הקוז, של הקד, של הגוי, שאתה שופך, זה פיית צרה, ויש שם טיפה של יין נסך, וכל יין שנשפך, אוסר, היין נסך אוסר אותו. וכאן אתה זאת שואל, מחילה מכבוד הרב, אז מה, תבטל את זה ב-60, אז הוא אומר, מי במינו, זה כאן הסוגיה שלו, הולכת אני בדמנה, מה שזה אומר, מי במינו לא בטל. אומרת הגמרא, דקמה כמה אית נסך לב, ברגע שיש טיפת יין נסך על הכוז של העבוד, על הכוזה של העובד עבודה זרה, אז כל טיפה של יין שנשפך נאסר. אומרת הגמרא, וכמן, כמו מי זה הולך? זה לא כרשבג. והיא רשבג, האמר, ימחר. אומרת הגמרא, ימחר כולו לעובדי כרובים חוץ מדמי יין נסך שבו. אומרת הגמרא, אם היה סופר כמו רבן גמליאל, אז מה הבעיה? יש לך טיפת יין נסך שלמעלה? זה יין נסך. כל השאר טיפה של יין נסך שהתרבבה עם מלא יין של ישראל,
אז אתה יכול למכור את זה במחיר של היין של ישראל, ולא לקחת כסף על היין נסך. מה אכמה מכאן שרב לא סובר כמו רב שמעון בן גמליאל? אומרת הגמרא, מי דעה ותאמה לרב? אמר רב הלכה כרב שמעון בן גמליאל. אומרת הגמרא, הרי רב אמר שהלכה כמו רב שמעון בן גמליאל. אומרת הגמרא, חבית בחבית, אבל לא יין ביין. מה שרב אומר הלכה כרב שמעון בן גמליאל, זה הכוונה בחבית בחבית, הכוונה חבית של יין נסך. שהתערבבה לך עם 100 חביות של ישראל, אז אתה מוכר 100 חביות ונותן לגוי 101 חביות. יש לך יין נסך, ואת האחד אתה נותן לו בחינם כדי ללונות ביין נסך. אבל אם מתערבב יין, רב סובר שאין החינם מזה אוסר את הכל, אפילו עלי בדרב שמעון בן גמליאל. מקשה הגמרא מיתי, ועכשיו מקשים הקושיה הזאת על המימר. שהמימר אומר שיש משיכה בגויים, בעובד כוכבים. כתוב, הלוקח גרוטאות מן עובדי כוכבים, ומצא בהן עבודת כוכבים. אם בן אדם לקח גרוטאות, גרוטאות זה הכוונה חתיכות של מתכת, חתיכות של כסף מהגויים, ומצא בהם עבודת כוכבים. אז עכשיו הגמרא אומרת ככה, אם עד שלא נתן מעות משך, יחזיר. ואם מי שנתן מעות משך, יוליך לים המלח. אמר ככה, אתה משכת את זה. אם משכת את זה לפני שנתת מעות, אתה יכול להחזיר, להגיד, משכתי את זה, אבל לא נתתי מעות. אבל אם משכת את זה אחרי שנתת מעות, אז מה אנחנו אומרים? יקח את זה לים המלח. אומרת הגמרא, איסל גדעת המשיכה בעובד כוכבים קונה, המה יחזיר? אתה הרי משכת את זה לפני שנתת מעות. למה אתה יכול להחזיר את זה? הרי אנחנו אומרים שאתה אומר שמשיכה קונה. מכאן קושיה על המימר סובר, משיכה קונה, הרי משמע מכאן שמשיכה לא קנתה. אומר אביי, משום דמיך זה כמקח טעות. אומר אביי, זה נראה כמו מקח טעות, למה? אני רציתי לקנות עבודה זרה, שואלת הגמרא מיד, אומרת הגמרא, אמר רב הרי שמקח טעות. סיפה, לב מקח טעות? מחילה מכבוד הרב. אם תרצה להגיד לי שלא נתתי מעות ומשכתי, אז זה מקח טעות, אני יכול להחזיר לך. אין לך אם משיכה קונה. אבל אם אני קיבלתי מעות, נתתי כבר מעות ומשכתי, גם זה מקח טעות. למה בזה אני אומר שיוליך הנאה לים המלח? אומרת הגמרא, אלא אמר רב הרי שבסיפה מקח טעות. אין החינם היא גם בריש שעדיין לא קיבל, לא נתן מעות ולא נתן מעות ומשך, זה גם מקח טעות ויכול להחזיר. וסיפה, גם אם הוא נתן מעות ומשך, זה גם מקח טעות, אז למה הוא לא מחזיר? אומרת הגמרא, וריש עד אלוהי האבזו זה לא מתחזק כעבודת כוכבים ביד ישראל. ריש הוא לא שילם על זה, זה לא נראה כמו עבודת כוכבים ביד ישראל, אבל סיפה די האבזו זה, הוא כבר נתן כסף ומשך, אז מתחזק כעבודת כוכבים ביד ישראל, ואז זה נראה עבודת כוכבים שלי, ואז אני אומר לו, טוב, תיקח את זה בחזרה, ותחזיר לי בבקשה את הכסף. מחילה מכבוד הרב, זה נראה שהישראל מוכר לו את העבודה זרה בחזרה, ואם כן זה, דרבנן אמרו לנו, שאם כבר באמת משיכה קונה, אבל זה מקח טעות בכלל. ואם כן, בין אם נתתי כסף, בין אם נתתי כסף, תמיד אני הייתי יכול להחזיר. אבל אם לא נתתי כסף, זה נראה כמו מקח טעות, ואתה יכול להחזיר בלי בעיות. אבל אם אני נתתי כבר כסף ואני אחזיר, זה נראה כאילו אני מחזיר לו את העבודה זרה, הוא מחזיר לי את הכסף, אני מוכר עבודה זרה לגוי. אומרת הגמרא, אמר למר קשישה ברד הרב חיסדא לרב אשי, תשמע, אנחנו עכשיו לא מקשים על המימר, מקשים על רב אשי. אומרת הגמרא, המוכר ינו לעובד כוכבים. ראינו במשנתנו, מי שמוכר ינו לעובד כוכבים, פסק עד שלא מדד דמיו מותרים. אם הוא פסק עד שלא מדד, דמה מותרים. מה זה פסק? הכוונה אומר זה ב-$100, ועדיין לא מדדתי את זה. למה? כי כשאני מודד את זה, הגוי קונה, וכשהגוי קונה את זה, כביר במשיכה, נכון? ככה משמע? במשיכה. ואז, מה קורה? כשהוא מנסח, הוא מנסח את היין שלו. והיא אמרת משיכה בעובד כוכבים אינה קונה, אמרה היא דמה מותרים. אם תרצה להגיד לי שמשיכה בעובד כוכבים לא קונה, אז למה דמה מותרים? כי הרי עכשיו הוא משך. וניסח, עכשיו הוא רוצה לשלם לך, הוא משלם לה, הרי אתה אומר ש... אתה רבה שאומר שמעות קונות, אם מעות קונות, אחרי שהוא משך וניסח, אתה לא יכול לקבל את הכסף, כי אתה נהנה מדני עבודת כוכבים. אמרת הגמרא, אחר במה יסקין, אין דאגדים לדינר. מדובר שהוא נתן לה על החשבון, אמר לגוי, הוא אמר לה, הגוי נתן ליהודי כבר את הדניה מראש. אמרתי כמו יחי, אין הספר, בוא נראה את הספר. מדד עד שלא פסק, דמיו אסורים. והיא תקדים לדינר, מה היא דמיו אסורים? אם תרצה להגיד לי שהגוי כבר שילם לו את הדינר, אז גם אם הוא לא פסק, הוא מדד עד שלא פסק, אז גם דמיו מותרים, כי הוא נתן לי את הכסף מראש. אומרת הגמרא, אמר לבי לדידך דה, אמרת משיכה בעובד כוכבים קונה, אמר ראי שדמיו מותרים וסייב את דמיו אסורים. אתה שאתה אומר לי לגבי משיכה קונה, למה בראי שאם אנחנו אמרנו משך, פסק ומשך, קודם כל פסק ומשך, אז הוא
לא, הוא, אז הוא קנה את זה, והוא מנסח את שלו. ובסיפה שאנחנו רואים שאם הוא משך בלי לפסוק, אז הוא לא קנה את זה. למה? הרי ממה נפשך היה משיכה? אלא מה יתלך לממה? פסק סמך דעתה, לא פסק, לא סמך דעתה. מה אתה אומר? אין החינם עם משיכה קונה הממה, אומר. אתה, לפי שיטתך. אז מה? אם פסקתי את המחיר, אז יש לנו סמיכות דעת, גם ליהודי, גם לגוי, שזה המחיר. אבל לא פסק, אין סמיכות דעת, לכן המשיכה לא משיכה. אם נגיד משיכה קונה לדוגמה בישראל, אני משכתי את הגמרא שלך, קניתי את זה, לא, צריך סמיכות דעת. צריך סמיכות דעת, שאתה תסכים, למכור לי את זה. אומרת הגמרא, לדידי נמי, אומר לו, הרב אשי, לשיטתי גם, אף אגב דקדים לדינר, אז גם שהוא הקדים לו את הדינר, והדינר זה קניין, פסק שם חדעתה, לא פסק, לא שם חדעתה. אם הוא פסק איתו את המחיר, אז יש כאן סמיכות דעת? לא פסק, אין כאן סמיכות דעת. אומרת הגמרא, אמר לרב, הנה לרב אשי, תשמע, יאמר רב חייא בר אבא, אמר רב יוחנן, בן נוח נהרג על פחות משווה פרוטה, ולא ניתן לשבון. בן נוח, שהוא גוזל, אז הוא נהרג על פחות משווה פרוטה, ואי אפשר להחזיר את זה. אומרת הגמרא, ואי אמרת משיכה בעובד כוכבים, אינה קונה, המי נהרג, אם תרצה להגיד לי משיכה, אז זה לא שלו, זה שייך לישראל. המשיכה לא קנה את זה בכלל. אני בדרבה שהיא רק מאות קונות. אומרת הגמרא, משום צערה, משום דציירה לישראל. אומרת הגמרא, הוא נהרג, כי הוא צייר יהודי. שואלת הגמרא, ומי לא ניתן להישבון? מה זה הכוונה, לא ניתן להישבון? דהנה בתורת הישבון. הכוונה היא כזאת, מה זה הוא לא בתורת, לא בתורת הישבון? הכוונה היא שהוא לא צריך להחזיר את זה לישראל, מכיוון שזה שייך לישראל ממילא, בכל מקום שזה נמצא. שואלת הגמרא, היא אחרי מסיפה, בוא נראה את הסיפה. בה חברו ונטלה ממנו נהרג עליה. אם הגוי גנב מיהודי, אז הוא נהרג. בא הגוי וגנב את זה מעוד גוי, בא הגוי וגנב את זה מהגוי, עוד גוי וגנב את זה מגוי הזה, אז הוא גם כן נהרג. שואלת הגמרא, בישלם הרי שם שם תצייר על ישראל. הראשון יהיה חייב ליטה כי הוא צייר ישראל. אלא סייפה מהי עביד? בסייפה מה הוא עשה? אלא שמע מינה, משיכה בעובד כוכבים קונה, שמע מינה. אם כן, ראיה מפורשת שמשיכה בעובד כוכבים קונה, שמע מינה, וכך נפסק להלכה למעשה לבית היהודי, שמשיכה בעובד כוכבים קונה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בוא נראה הלכה, מים אחרונים, חובה. יהודי וגוי שקנו כלים בשותפות, אין הכלים צריכים תבילה. אם יהודי וגוי קנו כלים בשותפות, לא צריך לטבול את הכלים. הטעם לכך הוא שהרי כל מטרת התבילה הוא להוציא הכלים מטומאת הגוי להכנסה לקדושת ישראל. וכאשר יש לגוי שותפות בכלים, בכל אופן תישאר טומאת הגוי עליהם, והתבילה לא תועיל להם. ולכן, ברוך השולחן כתב טעם נוסף, שאין זה דומה לכלי מדיין, ששם היהודי היה בעלם גמור על הכלי, והגוי היה שותף. כלי מדיין, היהודים לקחו את הכלים ממדיין. ולכן, היהודי היה בעלים גמורים, והגוי היה שותף. והם בבית מאיר שכתב לעניין כלי, שהוא בבעלות משותפת של יהודי וגוי צריך תבילה. אך כבוע ברמה ובשך, בביור הגרף שכתבו שאין הכלי חיה בתבילה. וכן בזבחי צדק, זה רבי עבדאללה סומך, רבו של רבי ישחי, כתבו שאין כלי חיה בתבילה. הביא את דברי הרמה וכתב זה לשונו, וכן עיקר. גם דאגאון בית מאיר פקפק בזה וכתב צריך תבילה, מכל מקום לא מצאים ולא ראינו מי שפקפק בזה, ולרבים שומעים, ולרבים שומעים ואין צריך תבילה בשותפות של גוי ויהודי. לא דברים אמורים כל זמן שהגוי עדיין שותף בכלים. אבל אם היהודי קונה מהגוי את חלקו בכלים, הכלים חייבים בתבילה, שמעתה הרי הם בבעלות יהודי בלבד. כמו כן כלים שהיו בבעלות גוי ויהודי ויהודי אחד אחד כאן עם, אחר כאן, גוי יהודי שקנה כלים המצויים במפעל ששותפים בו יהודי וגוי. הכלים חייבים בתבילה, כיוון שעתיים בבעלות ישראל בלבד. ויש פוסקים שכתבו שבאופן זה שהכלי מתחילתו היה בבעלות יהודי וגוי, יש להתבילו בלא ברכה, שאין זה דומה לכלי מדיין שהיה בתחילה בבעלות גוי בלבד. אז בכל אופן יוצא לנו מכאן ככה. דבר שהיה של יהודי וגוי לא צריך תבילה, מי שרוצה לטבול בלי ברכה, אבל דבר שהיה של יהודי וגוי וקנה את זה גוי יהודי אחר, אז בזה צריך לטבול את זה. יש כאלה אומרים שבלי תבילה. למה? שלטבול את זה בלי ברכה. למה? כשזה לא דומה לכלי מדיין, כי כלי מדיין היום מתחילה בבעלות של גוי, אבל כאן זה בעלות של גוי ויהודי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.